אני שגית, אני עובדת באינטל כבר הרבה שנים. תפקידי הנוכחי, אני מטמיעה Lean Transformation בארגון שנקרא MVE. MVE זה ארגון ששייך במרכז הפיתוח של אינטל. אנחנו מטמיעים את ה-Lean Transformation בסביבה של Product Development, והכלי שאיתו אנחנו עובדים הוא SAFe, שהוא שייך לעולם האג'ייל, ועל זה אני אדבר היום, על מה הקשר בין אג'ייל ולין פרינסיפלס. אז קצת על אינטל, אבל ממש ממש בקצרה, אני לא אדבר הרבה. אינטל זו חברה גלובלית גדולה מאוד, שמייצרת פתרונות קומפיוטינג סולושן, זה כבר לא רק, זה כבר מעבר לזה, כמעט בכל תחום המחשוב היום. בתוך אינטל אנחנו ארגון שנקרא MVE, Manufacturing Validation Engineering. אנחנו למעשה מקבלים קוד מהדיזיין, עושים בדיקות פונקציונליות, זה הצד של ה-validation, עושים בדיקות פונקציונליות לראות שאכן מה שקיבלנו מדיזיין אכן עושה את מה שהוא מיועד לעשות. ואנחנו גם עושים, גם תומכים ב-High Volume Manufacturing, זאת אומרת, אנחנו נמצאים ככה בין גם בדיזיין וגם במניפקצ'רינג. אנחנו עושים גם, מייצרים למעשה תוכנת בדיקה, שאיתה בודקים את הרכיבים שהם מיוצרים במפעלים. זה מה שאנחנו עושים, בסדר? Validation ו-Manufacturing. MVE, וזה חשוב להבין, כי אחר כך כשנדבר על Agile ועל Scrum ועל Safe, אז חשוב שנכיר קצת את הארגון. ארגון גדול שמונה כ-5,000 עובדים. אולי קצת יותר עכשיו, אחרי הריאורג האחרון, אני לא בטוחה, אבל זה היה ממש לא מזמן. זה מונה כ-5,000 עובדים שמפוזרים בארצות שונות, ב-16 סייטים ברחבי העולם. וכמו שאמרתי, כל הארגון הגדול הזה, המפוזר ברחבי העולם, אנחנו עובדים בסייף. עכשיו, אני לא יודעת כמה מפה מכירים את המושגים הבסיסיים, כשאני אומרת אג'ייל, סייף, רכבות, סקראמים, אז אני אראה ככה סרטון קצר של סייף, איך אנחנו מטמיעים סייף ב-MVE. Anything we create gets made a piece at a time. As we make, we get wiser, adjusting how we go forward based on the knowledge we've gained. In the business of chip making, we're experiencing both segmentation and acceleration. We're faced with a portfolio of products to make that just keeps growing. Plop on the growing complexity to our products and manufacturing processes, and issues such as rework to fix problems, waiting for things, dealing with sloppy handoffs, or relearning something we'd fixed the last time around, are so aggravated, you'd think we'd been hit by a train. If we're to keep on having delighted customers, this cherry-topped business challenge demands action. At Intel, our validation and manufacturing efforts were scattered. It made communication difficult, and so was formed the aptly named Manufacturing Validation Engineering Organization. And we're organized a little differently. We want to shift the way we do product development, and so we've moved those with similar roles or specialties into their own divisions. These specialties then supply their considerable know-how to market segment product teams who own direction and priorities. This matrix of talent empowers MVE to shrug off that old waste and be more efficient, to share knowledge and expertise more easily and quickly focus on what's most important. Okay, the pitch is all well and good, but how do we execute it? To do that, MVE chose the Scaled Agile framework. You see, static plans are too easily outdated. There's just no way to account for everything up front. Agile, on the other hand, is all about developing a cadence of predictable deliveries and continuous improvement via teams known as scrums. A scrum is self-organizing. They choose from the priorities what they can get done with quality in 2-week increments. Those intervals are called sprints. To work agile is to place emphasis on making real-time improvements. So, at the end of each sprint, the team asks, what went well and what could we do better? But that's just a small team? There are thousands of people involved in our products. How do we organize all them? SAFe is what organizes our matrix and is what takes Scrum to the next level by aligning several Scrum teams into virtual organizations called trains.
trains deliver a particular product or capability by layer caking work from the scrums. In 10-week intervals called releases, the train pulls into station for provisions. After collecting inputs from customers and stakeholders, the chief engineer is in charge of breaking it all down and prioritizing the features. The train commits to finishing a certain load during the release. It loads up and pulls out. Oh, hey, a request didn't make it on the train. No worries, it'll catch the next one. MVE's trains all set out and arrive at the same time, creating a heartbeat for our organization that makes our work predictable while keeping scope trained on the most impactful features for our customers. Safe is just one ingredient on the track to meet our business challenge, but it is powerful. Using Safe, Intel teams have innovated processes to invent faster with greater quality at reduced cost. The cadence of Safe empowers us to recognize and squish inefficiencies. And if everyone chipped away at just a few hours of waste every week, it could make all the difference for MVE to steamroll our challenge. Even if you don't work as part of a scrum or train in MVE, we still need your help to dump those black holes of productivity. So work with your team and your manager. Ask questions. Get wise on where we can slice practices and get keen on delighting our customers with excellent products. כמו שראיתם בסרט, אנחנו מדברים lean, בסדר? אנחנו מדברים על delighting our customers, אנחנו מדברים על הערך ללקוח, אנחנו מדברים על waste. אנחנו בנויים, המבנה שלנו, מבנה של standards. אנחנו עובדים בקדנס קבוע. אמנם אנחנו עולם שהוא שונה מעולם הייצור, אבל אנחנו עושים את אותו דבר. זה המבנה שלנו ב-MVE. הקבוצות הן קבוצות שנקראות סקראם. נדבר קצת אחר כך אולי על מה זה סקראם, כשנדבר על Waste Elimination. וסקראמים שונים, מספר קבוצות, עובדים על רכבת. כך זה נקרא בסייף, זה נקרא רכבת. המבנה שלנו הוא מבנה כזה שיש לנו רכבות של פרודקט שמייצרות פרודקט ויש לנו רכבות enablers. היחסים בין הרכבות האלה הם יחסי ספק לקוח. אנחנו כל הזמן מדברים באותה, בשפה הזו, ספק לקוח, ערך, מה הלקוחות שלנו צריכים ומה הספקים שלנו רוצים לספק לנו. אנחנו בנויים מבנה סטנדרטי. כשאני אומרת מבנה סטנדרטי, אני מדברת על זה שרכבות הפרודקט שלנו, כל עולם יש לנו עולמות שונים, אבל בכל עולם הרכבות שלנו נראות אותו דבר. זאת אומרת, אם יש לי רכבת מסוימת שמייצרת פרודקט מסוים או קביביליטי מסוים, ובצד השני של העולם יש לי רכבת מקבילה, יש לה את אותן קבוצות סקראם עם אותן יכולות, עם מייצרות אותו דבר, רק אולי מוצר שונה, קפביליטי אחר. אבל אנחנו עובדים בצורה סטנדרטית, אנחנו בנויים בצורה סטנדרטית, וזה גם ככה אחד העקרונות של הלין. איך זה עובד? אז אמרנו, יש לנו רכבות של enablers שמייצרות מוצרים לתוך, אנחנו קוראים לזה איזה ביג סופרמרקט שממנו כל רכבות המוצר יכולות לקחת ולהשתמש. כמובן שזה נעשה בתיאום ובהגדרת דרישות, מה הדרישות של הלקוח ומה הספק יכול ומה הספקים האנבלרס יכולות לתת. הרכבות יכולות לתת, זה בתוך הארגון, כן? ככה רק לסבר כך, איך אנחנו בנויים גם פנימית, עוד לפני שאנחנו מדברים על איך אנחנו מדלברים החוצה ללקוחות שלנו. כדי לאפשר efficiency בארגון כל כך גדול, כל כך מורכב, עם כל כך הרבה צוותים וכל כך הרבה רכבות, קבענו כמה כללים מאוד מאוד בסיסיים שחשוב שנכיר אותם, כי אחר כך כשנדבר קצת יותר על סקראם, חשוב להבין שאם זה לא מתקיים, אז זה פוגע לנו ב-efficiency. והכללים הם קודם כל שאנחנו צריכים להיות co-located, אנחנו ארגון גדול, הראיתי, אנחנו מפוזרים על מדינות רבות בעולם, אנחנו נמצאים ב-16 סייטים שונים, וכדי שסקראם, וסקראם זה הקבוצה היחידה הקטנה וגם רכבת גדולה, יוכלו לדבר ולעשות סטנד-אפ מיטינג, בעולם של הסקראם קוראים לזה דיילי מיטינג, אבל זה דיילי סטנד-אפ מיטינג, כדי שנוכל לשבת ביחד, לדבר ביחד, לעשות את הסינק הזה ברמה היומית, אנחנו חייבים להיות co-located. אחרת כשאנחנו עושים את זה, לפעמים אני לא אומרת שלא, לפעמים גם קורה לנו שאנחנו לא ב-100% שם, המטרה היא להגיע לשם, תמיד להיות שם.
מאוד מקשה כשאנחנו לא יושבים ביחד. אני, מי שהיה בשולחנות העגולים, לפחות בחדר שאני הייתי בו, זה עלה ככה, הנושא שכשאנחנו יושבים ביחד ואנחנו רואים אחד את השני ואנחנו מסתכלים אחד על השני, השיח הוא אחר והוא הרבה יותר טוב, ולכן הקולוקייטד מאוד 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 חשוב. גם כדי לפתור בעיות, אם אני עכשיו יושבת כאן ויש לי כאן בעיה, ויש לי כאן ועכשיו בעיה, אני לא חכה שמישהו בארצות הברית יתעורר בעוד 8 שעות ויעזור לי לפתור את הבעיה. אנשים בצוות שלי יושב איתי, ביחד איתי, ואם הוא לא איתי בסייט, אז לפחות להשתדל שהוא יהיה באותו טיים זון שלי, כדי שנוכל לדבר באותה שעה ובאותו, ולפתור את הבעיות בזמן. אז זה הקולוקייטד. מבחינת הקומיטמנט, אולי אני פחות אדבר על זה, אני רק אסביר מה זה אומר. זה אומר שאם אני חבר בצוות בסקרם מסוים, כל מה שאני עושה הוא משוייך לסקרם אחד בלבד. אני לא יכולה לתת את לפזר את את הוולוסיטי שלי, או לפזר את לעבוד גם בסקרם אחד וגם בסקרם אחר, וזה מהסיבה מאוד מאוד פשוטה של פריוריטיז. זאת אומרת, לכל סקרם יש את הפריוריטי שלו, הוא יודע מה הוא צריך לעשות, הוא יודע עד מתי הוא צריך לעשות ואיך הוא צריך לעשות. אני מדברת על סקרם, זה נכון גם לרכבת. רכבת זה, כמו שאמרתי, כמה סקרמים, קבוצה של סקרמים שיושבים ביחד ומדלברים ואליו ביחד. ולכן הקומיטמנט צריך להיות קומיטמנט לסקרם אחד, לרכבת אחת, ולא להיות מפוזר. קרוס פונקשנל, אני אתעכב על זה אחר כך כשנדבר על waste elimination. זאת אומרת, קבוצה של סקרם ורכבת צריכה להכיל את כל הסקילס ואת כל הפונקציות הנדרשות כדי לספק את המוצר ללקוח, end to end. וקבענו גם כללים מסוימים של סייז, כי, דרך אגב, זה לא אנחנו קבענו את הכללים המסוימים האלה של סייז, מי שיקרא וחפש בספרות על סקרמים, אז יש מחקרים שלמים על למה גודל הסקרם האידיאלי נקבע מכמות כזו עד כמות כזו של אנשים, אבל באמת כדי שבאמת נוכל להיות אפקטיביים, אז יש גם גודל קבוצה אפקטיבית לסקרם ולרכבת. אז זה קצת ככה בגדול על מי אנחנו, איך אנחנו בנויים, איך אנחנו עובדים. וכמו ששמתם לב, בכל ההוויה שלנו, ובכלל באיך שאנחנו בנויים ואיך שאנחנו עובדים, אנחנו מדברים וחושבים לין. אני חלק מקבוצה שנקראת Processes and Deficiency. אנחנו אחראים בארגון על התמאת ה-Lean Transformation. אנחנו לא מטמיעים סייף, אנחנו לא מטמיעים תרבות של אג'ייל, התרבות היא תרבות לין. הכלי הוא סייף, הוא סקרם. זה מה שאנחנו משתמשים כדי לעשות את זה. Lean Manufacturing וה-Lean Development. בסך הכל, אם אנחנו מדברים ב-Lean Manufacturing על execution של value stream, אז בדיבלופמנט אנחנו מדברים גם על value, אבל אנחנו מדברים על value של knowledge. שני הדברים מתחברים אחד לשני. זה נקרא LMD, Lean Manufacturing Development. ול-Lean Manufacturing Development יש 7 עקרונות. שכל אחד מהעקרונות האלה, שוב, כמו שאמרתי, הנושא שביקשו ממני לדבר עליו זה על הקשר בין אג'ייל ועקרונות הלין. אני יכולה לקחת כל אחד מעקרונות הלין האלה עכשיו ולהסביר כמעט חצי יום על איך הוא מתקשר ואיך הוא אמבדד בתוך המבנה של האג'ייל ושל הלין. אבל אני בחרתי להתמקד בשלושה מרכזים שגם קשורים אחד בשני. העיקרון הראשון הוא systematically eliminate waste, השני הוא learn, innovate and improve. ו-build quality and root cause problems immediately. אז אני אלך עכשיו עיקרון, כל עיקרון מתוך 3 העקרונות האלה, ואסביר איך הוא מתקשר, איך עיקרון לין הזה מתקשר לתוך העולם של האג'ל והסייף. אז בואו נדבר על systematically eliminate waste, ולפני שנדבר על systematically eliminate waste ונסביר איך בתוך הסקרם והסייף אנחנו עושים waste elimination, יש את... הם מוכרים כ7 בזבוזים, בשנים האחרונות יש גם את הבזבוז השמיני, את הבזבוזים בעולם המניפקצ'רינג, ומולם את הבזבוזים המוכרים בעולם הייצור. אני לא בטוחה, אני לא יודעת להגיד אם ההקבלה, יש הקבלה, זאת אומרת, מה זה transportation, זה hands off ו-inventory, אז partial done work וכולי. אני לא אעבור עכשיו על הווסטים, זה לא קורס בסיסי ב-Lean Product Development, אבל זו ההקבלה ואלה הווסטים. מה שאני כן רוצה לדבר עליו זה על אחד הווסטים הכי קטלניים בעולם של Product Development, שנקרא Hands Off. Hands Off זה כל מתי שיש לי צורך, כשיש לי משימה,
שבן אדם אחד מחליט, למשל, הוא הריספונסיבל, שאומר מה צריך לעשות. בן אדם אחר הוא זה שיודע איך צריך לבצע את זה, ועוד בן אדם נותן את הפידבק, למשל. עכשיו, אני אומרת בן אדם, אבל תחשבו גדול, תחשבו על קבוצות. כשבן אדם אחד עושה דיזיין, בן אדם אחד עושה קוד, כותב את הקוד, אחר עושה את הקוד ריוויו, יש QA בסוף. כשכל אחד כזה נמצא בקבוצה אחרת, או כשכל משימה כזו עוברת מיד ליד, עכשיו מיד ליד זה לא רק בן אדם, עוד פעם זה גם קבוצה, מקבוצה לקבוצה, ממחלקה למחלקה, בארגונים מסוימים גם אצלנו זה ככה היה, זה בכלל בארגונים אחרים, תחת מנהלים אחרים, כשה-QA הוא למשל במקום אחר, יש לנו hands-off. כל מתי שאני שוברת את הרצף ואני צריכה skills שהם לא בידיים שלי, יש לי hands-off. וכל מתי שיש לי hands-off, יש לי waste, וזה ה-waste הגדול ביותר או הקטלני ביותר בעולם של product development. וכשאנחנו עובדים בסקראם, אנחנו למעשה מצמצמים כמה שיותר את אותו hands of waste. ולמה זה? מה זה סקראם? סקראם זה קבוצה, כמו שאמרתי, של cross-functional team שעובדת ביחד. זה אומר שיהיה לי באותה קבוצה גם את מי שכותב את הקוד, גם את מי שעושה את הריוויו, גם את איש ה-QA. זו קבוצה שעובדת ביחד, והיא עובדת באיטרציות קצרות, שיש לי את כל מה שאני צריכה בתוך הקבוצה שלי, בתוך הסקראם שלי, כדי לעשות את כל הלופ. את כל הלופ של requirements, design, implementation, maintenance או verification, ואחר כך לדלבר את זה החוצה. עכשיו, זה קשה נורא לתפוס את זה, כי בעולם שלנו, כשאנחנו מדברים על design, על requirements collection ו-design ו-QA, אנחנו מדברים על פרויקטים מאוד מאוד גדולים, וקשה לנו נורא להבין איך באמת אפשר להושיב את כולם בקבוצה אחת ולעשות את העבודה הזו. עיקרון בסייף ובסקראם זה לשבור את המוצרים שלנו לחלקים הכי קטנים שאנחנו יכולים לדלבר ללקוח, על מנת שבאמת אפשר, הלקוח יוכל לתת לנו את הפידבק. סייקלים, כל סקראם וכל ארגון מגדיר מה הסייקל שלו. מעצם העובדה שהושבנו cross-functional team, מנענו המון המון hands-off. עכשיו, מעבר ל-cross-functional team, אחרי שיש לי כבר קבוצה שהיא cross-functional, אני גם רוצה שהיא תהיה T-shaped. מה זה T-shaped? T-shaped זה צורה של ה-OT באנגלית, ומה זה אומר? זה אומר שבאותו צוות, שיושב לי, גם דיבלופר וגם איש QA לצורך העניין, אז אם אני דיבלופר וזה האקספרטיז שלי, אני דיבלופר, אז זה האקספרטיז שלי, זה הקו המאונח בתי, אני גם יודע לעשות דברים אחרים. אני גם יודע לעשות איזשהו data collection, data analysis, whatever, שאני צריך לעשות כדי להיות גם קצת, לא הרבה, גם קצת איש QA. זאת אומרת, הצעד הראשון בלבנות סקראם, זה לבנות אותו cross-functional, זה להבין מה הקבוצה שלי מדלברת, what is your factory, מה הקבוצה הקטנה הזו שכן, שאנחנו מסתכלים עליה כמפעל, מה היא מדלברת, מי הלקוח שלה, מה מוסיף לו ערך, ולהביא את כל מה שצריך כדי לדלבר את מה שהקבוצה הזו אמורה לדלבר ללקוח, לאותה קבוצה. ברגע שהבאנו גם אותה לאותה קבוצה, אנחנו לא עובדים עכשיו כסיילוס בתוך הקבוצה, אני דיבלופר, אתה איש QA, אני אנליזות, אלא אנחנו בונים קבוצות שהן T-shaped scrum, וכך אנחנו מצליחים גם לייצר יותר ערך ללקוח, וגם למנוע המון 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 hands-offs, שכמו שאמרנו, הם המחלה הגדולה, מאוד, הגדולה ביותר של עולם ה-product development. אז זה העיקרון של waste elimination, ואיך הוא בא לידי ביטוי בתוך המבנה של הסקראם. עכשיו, מעבר לזה שאנחנו עובדים בסקראם ועובדים ברכבות, והמבנה שלנו הוא כזה שמאפשר לנו לעשות waste elimination, אנחנו גם כמובן, בעצם היותנו ארגון שמטמיע לין, ושהתרבות שלו היא תרבות הלין, אנחנו גם עושים מאמצים שהם קשורים ב-waste elimination, זאת אומרת, גם בתוך הקבוצות, ה-cross-functional teams האלה, שבנויות T-shaped, לא כולן, זה לקח הרבה זמן לבנות קבוצות כאלה, אבל גם בתוך הקבוצות האלה, עדיין בתוך תהליכי העבודה שלנו, יש המון המון waste תמיד ובכל מקום. אנחנו מתמקדים כמו בכל מקום אחר שמטמיע לין ב-waste elimination. העיקרון השני שבחרתי לספר עליו ואיך הוא מתקשר לעולם הלין,
הוא learn, innovate and improve. בגדול, מה העיקרון הזה אומר? PDCA. PDCA מכירים, נכון? מאוד בסיסי בלין, plan, do, checked, act או adjust, תלוי איך אתם אומרים את זה. ולמעשה, סקראם זה PDCA, כל שבועיים או ארבעה, תלוי מה אורך האיטרציה שלכם. למה? מה סקראם עושה? סקראם נפגש, קבוצת סקראם יושבת נפגשת, מקבלת מ-PO, לא משנה, מקבלת את מה היא נדרשת לעשות, ועכשיו עושה פלנינג, אומרת, אוקיי, אני מבין מה הלקוח שלי רוצה, אני יודע מה מבקשים ממני לעשות בשבועיים הקרובים, עושה פלן, אומר, זה מה שאני, ככה אני הולך לעשות את זה, זה מה שאני הולך לדלבר, זה, ככה סקראם עובד. כל שבועיים יושב הסקראם ועושה פלנינג, מתכנן את האיטרציה הקרובה שלו, ואיטרציה זה פרק הזמן המוגדר שאותו ארגון החליט לעשות. אנחנו עובדים באיטרציות של שבועיים. אז כל שבועיים כל קבוצות הסקראם שלנו נפגשות ועושות פלנינג. כל קבוצה באה ואומרת, בשבועיים האלה זה מה שאני מדלבר. כמובן שזה מבוסס על מה ביקשו ממני, בפריוריטיז שביקשו ממני את זה וכולי. ואחר כך הסקראם הולך ועושה את זה. בסוף השבועיים האלה כל סקראם יושב ועושה רטרוספקטיב. כל סקראם בסוף כל שבועיים יושב הצוות ומסתכל, ראיתם את זה גם בסרט, מה עשינו טוב, what went well, what can we do better. יושב הסקראם כל שבועיים, עושה צ'ק על איך עבדנו, מה עשינו, מה הצלחנו פחות, אילו בעיות היו לנו, איך אנחנו פותרים אותם, איך אנחנו מונעים מהם לקרות לנו שוב בספרינט הקרוב, בספרינט הבא ובאיטרציות הבאות, ועושה לזה אקט. אם גילינו שהייתה לנו איזושהי בעיה באיזשהו מקום, ואנחנו צריכים לעשות איזשהו פיקס כזה או אחר, כדי למנוע אותם מלחזור על עצמה, אנחנו עושים את זה. אנחנו מתכננים מחדש. כל שבועיים יושב הסקראם ועושה את זה. פעם בשבועיים עושה ספרינט פלנינג, בסוף השבועיים האלה עושה רטרוספקטיב. עושה עוד דברים, אבל לצורך העניין, לצורך הדיון על ה-Learn, Innovate and Improve, זה מה שהסקראם הזה עושה. אצלנו ב-MVE, אתם לא תראו פה הרבה, אבל תאמינו לי כשאני אקריא לכם, כתוב פה Standardization, NCI, Continuous Improvement. מה אתם רואים פה? אנחנו רואים פה חלק מ-Commit Metrics. Commit Metrics זה, אני אסביר רק בגדול כדי שתדעו, זה רשימת הפיצ'רים של הרכבת. כמו שאמרתי, סקראם זה קבוצה קטנה, היא חלק מרכבת, מי שעובד בסייף אז עובד ברכבות, אפשר גם לעשות רק סקראם, לא חייב להיות חלק מסייף. אבל אנחנו עובדים בסייף ולנו יש רכבות ולכל רכבת יש רשימה ארוכה של פיצ'רים שאותה הוא, שאת הפיצ'רים האלה הרכבת אמורה לעשות אל הקומית לעשרה שבועות הקרובים. הפיצ'ר הראשון, וזה נאמבר 1 כמו שאתם רואים פה, זה ranked by priorities. הפיצ'ר הראשון על הרכבת אצלנו ב-MVE הוא standardization ו-continuous improvement. זאת אומרת אנחנו דורשים מהצוותים שלנו לשים velocity, לשים, תרגם velocity, לשים resources על continuous improvement. זאת אומרת, עשיתם רטרוספקטיב, למדתם משהו, אתם אמורים ללמוד משהו, יודעים שאתם צריכים לשפר משהו, שימו על זה את ה-velocity, תדאגו שזה יקרה. תדאגו שזה יקרה. יש לנו visual boards, standardization ו-continuous improvement dashboard, ואנחנו רואים כמה אחוז מה-velocity של כל סקראם מופנה ל-continuous improvement. Chief Engineer, מי שקלט מהסרט, הוא זה שנותן את ה... הוא זה שלמעשה אומר לרכבת מה נדרש ממנה לעשות, והפריוריטי. 10% מהוולוסיטי של כל סקראם הוא לא של ה-Chief Engineer, הוא של הסקראם עצמו, כדי שיעשה continuous improvement, כדי שילמד וישתפר כל הזמן. זאת אומרת, אם ה-Chief Engineer בא ואומר לי מה אני צריך לעשות, execution, איזה execution אני צריך לדלבר בעשרה שבועות הקרובים, כל סקראם מותר לו, לא רוצה להגיד חייב, מותר לו, לקחת לעצמו 10% מהכוח שלו ולשים אותו על continuous improvement. אנחנו מסתכלים על זה. עכשיו, מאיפה מגיע ה-continuous improvement הזה? סקראם עובד עם backlog, ובקלוג זה רשימת, סקראם, רכבת עובד עם backlog, ובקלוג זה רשימת הדרישות. או הדברים שאנחנו נדרשים לעשות. ולכל סקראם יש עם continuous improvement backlog. ומאיפה זה מגיע? זה מגיע מהמון המון מקורות שאתם בוודאי מכירים. זה לא חדש לכם, זה לא שייך לעולם הסייף והסקראם בלבד. מגמבה ווקס שקורים וקורה גם בעולם הפיתוח. מקואליטי איבנטס, הייתה לנו בעיית איכות, אנחנו רוצים ללמוד ממנה. אנחנו נדרשים, רוצים, אנחנו נלמד ממנה ונמנע ממנה
לקרות בעתיד, אני אדבר על זה אחר כך, כשאני אדבר על העיקרון השלישי, ואיך הוא מתקשר לסייף ולאג'ייל. לידר סטנדרט וורק, זה אולי מילה נרדפת לשגרות. לידר סטנדרט וורק זה מה באופן קבוע, יומי, שבועי, באיזשהו קדנס קבוע, הלידרים, מי שמוביל את הארגון שלנו נדרש לעשות. פעילויות של value stream mapping, הספרינט רטרוספקטיב שדיברתי עליו, פעם בשבועיים קורה, בכל סקראם, בכל צוות, וכך מגוון מקורות כאלה, כל סקראם ממלא את ה-continuous improvement backlog שלו, ובכל שבועיים כשהוא עושה planning, מעבר למה שנדרש ממנו, למה שה-chief engineer או ה-PO שלו, דרך ה-chief engineer מבקש ממנו לעשות, יש לו גם את ה-velocity לשים על continuous improvement, ואנחנו מסתכלים על זה, כמו שהראיתי לכם, יש לנו דשבורדים, כדי לעקוב ולראות אחרי זה. אז מה היה לנו? היה לנו waste elimination, שהוא אמבדד בתוך המבנה של הסקראם, continuous improvement, שאתה עובד ככה כל שבועיים ואתה עושה plan, do, check, act, זה PDCA, אז זה למעשה סקראם בהוויה שלו, באיכשהו, בהגדרה שלו, הוא PDCA כל קיידנס מסוים, אצלנו זה שבועיים, כמו שאמרתי. והעיקרון השלישי שעליו רציתי לדבר, והם כולם, בחרתי בשלושת אלה, כי הם שלושתם שזורים אחד בשני וקשורים אחד לשני, זה ה-build quality in and root cause problems immediately. אז כשאנחנו מדברים על בעיות, ותאמינו לי, אנחנו כבני אדם, אנחנו מאוד מאוד טובים בלמצוא בעיות, או שהן מוצאות אותנו כי הלקוחות באים ומתלוננים, ואנחנו נורא טובים בלעשות פיקס לבעיות, בשביל זה משלמים לנו, חלק מהאנשים יגידו לנו את זה. אז אנחנו עושים find ו-fix, אבל אנחנו מדברים על לקחת את זה level אחד קדימה, וגם to keep it from coming back. וכדי לעשות את זה, יש לנו את ה-quality management system שלנו, זה ה-QMS, ואנחנו מדברים על quality mindset, אנחנו לא מדברים על quality culture, הקלצ'ר שלנו זה ה-lean culture, ה-quality זה חלק מזה. אז אנחנו מדברים על quality mindset, שאנחנו מדברים על, על, על שפה, על הגדרות של מה זה בכלל, מתי זה בעיה, מה זה בעיה, האם כל late delivery הוא בעיה, כן או לא, האם כל דרישה שאני לא יכול לספק אותה, לא יכול לעמוד בה, זה בעיה, זה quality, זה משהו שאני רוצה ללמוד ממנו. quality event זה כל דבר שאנחנו רוצים ללמוד ממנו. דרך אגב, לקחנו את ה-build quality in או quality at the source, או איך שלא נקרא לזה בשמות שונים שנקרא להם, ואת העבודה הזו שעשינו לבנות את ה-quality management system שלנו, שזה להגדיר את המיינדסט ואת התהליכים, את הכלים שבהם אנחנו משתמשים כדי לעשות את זה, ואת הסטנדרטים, עשינו יחד עם הלקוחות שלנו. אנחנו אמנם ארגון, אנחנו ארגון גדול, ארגון כמו שציינתי של כ-5,000 עובדים, אבל לא יכולנו לעשות את זה אם לא היינו מתחילים אם לדבר עם הלקוחות שלנו, להבין מה הם מחשיבים כבעיה, מה הם רואים כבעיה, ואנחנו ארגון לומד. אנחנו שמחים להגיד שאנחנו ארגון לומד, ארגון שלומד מהטעויות שלו, to keep it from coming back, ואחד הדברים הכי חזקים שאנחנו מדברים עליהם בעולם הלין, ואנחנו מדברים על זה גם בהקשר של ה-quality, זה ה-leader standard work, זה השגרות. זה להסתכל על איפה אנחנו נמצאים, ולכל אחד מבעלי התפקידים בעולם שלנו, יש את ה-leader standard work שלו, בכל מיני תחומים, אבל גם in regards to quality, איך המנהל הישיר, מה הוא עושה, איך הוא מגיב למה שהוא רואה, בכל מה שקשור ל-find a problem, fix a problem, prevent it from coming back, וגם דרך אגב, איך אני עושה share לזה, כמו שאמרתי, אנחנו ארגון מאוד מאוד גדול, הייתה אצלי בעיה, זיהיתי אותה, טיפלתי בה, למדתי ממנה, איך אני עכשיו מעביר את זה הלאה, כדי שאולי במקומות אחרים ששם זה יכול להיות רלוונטי, זה גם יקרה. אז יש leader standard work, שזה שגרות ניהול, בכל מה שקשור לנושא של quality, גם למנהלים, גם לproduct owners, גם לchief engineers, גם ל-RTE, זה מושגים ותפקידים מעולם הסייף, אבל מה שאני רוצה להראות פה זה שהשגרות האלה, הן לא השגרות של בן אדם אחד או שניים, הן של כולם. כמובן שכל זה אי אפשר לעשות בלי מנהיגות. המנהלים אצלנו הם lean leaders,
הם מנהלים שהם נדרשים להיות קואוצ'רינג ומנטורינג, לעשות טיצ'ינג, ולא לתת דירקשנס ולפתור בעיות. את הנושא הזה אתם בוודאי, כל מי שבתהליך שלי מכיר, ואנחנו מדברים ומתייחסים ומביאים את המנהלים בארגון שלנו להיות לין לידרס. אז זהו, אז אלה שבעת העקרונות, דיברתי ממש ממש בקצרה, כי נתנו לי ממש מאוד מאוד זמן על השלושה האלה. דיברנו על reduce cycle times, אז אמרנו שאנחנו מריצים באיטרציות קצרות, אבל כל עיקרון אחר שאני אקח ממנו אני יכולה לפתח לעוד ועוד על איך הוא מתקשר ואיך הוא מתחבר לסייף ולאג'ייל. הברקה, ממש הברקה ששמעתי לפני בערך חודש מאחד המנטורים של הלין אצלנו בארגון, והוא אמר לי, למעשה, סקראם זה 5S, מה אנחנו בעצם עושים? We make everything visible, כמו ב-5S, כדי למצוא את הבעיות ולטפל בהן, כדי שאנחנו נוכל לראות את הבעיות ולשאול, what is the problem and how can I help? אז זה ככה, אהבתי את האנלוגיה הזו של סקראם למעשה זה 5S, סקראם ולין. מה שלא גיליתי כשהצגתי את עצמי, זה שעבדתי גם בלין ישראל, במשך שנה, ולכן אני מכירה את השקף הזה של לין ישראל וביקשתי לשים אותו פה. אני מניחה שעדיין משתמשים בו, של אבני היסוד של פילוסופיית הלין, זה כבוד לאנשים ושיפור מתמיד, ושמתי ליד זה שני עקרונות הסקראם. כשאנחנו מדברים על אמפיריקל פרוססס של אינספקט אנד אדפט, של רטרוספקטיב, אז זה לגמרי שיפור מתמיד ודיברנו על זה. וכשאנחנו מדברים על סקראם ואנחנו מדברים שהיא קבוצה מעבר לזה שהיא קרוס אורגנייז, שזה קרוס פונקשנל טים, זה גם קבוצה שהיא סלף אורגנייז, לא דיברתי על זה כאן כי זה לא קורס סקראם, אבל המבנה של הסקראם נותן המון המון כוח לאנשים, המון המון הידע אצל האנשים, הקבוצה היא זו שאומרת מה היא מסוגלת לעשות, איך היא מסוגלת לעשות, הם עושים את הרטרוספקטיב, הם לומדים, הם משתפרים, המון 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 ממה שמדובר פה הרבה על כבוד לאדם ועל המאפשרי תרבות בבית של שינגו, וזה היה נראה לי, אם אנחנו מדברים על מה בין אג'ל ולין, אז בבקשה, שני עקרונות הסקראם, שתי אבני היסוד של הלין, די אחד לאחד. אז תודה רבה.